אנטיביוטיקה, מכירים? מאז המאה הקודמת נעשה שימוש רחב באנטיביוטיקה, בטיפול במחלות באדם, בחי ובצומח. אך לאנטיביוטיקה, כמו לתרופות אחרות, קיים חיסרון גדול. חיידקים עלולים לפתח נגדה עמידות, כך שהאפקטיביות שלה פוחתת. בשל זאת, נעשים מאמצים ניכרים בתעשיית התרופות ובמחקר לפיתוח אנטיביוטיקות חדשות. מאמצים אלו דורשים מימון גדול, כוח אדם וזמן יקר. אבל מה אם הייתי אומר לכם שקיימת אלטרנטיבה לאנטיביוטיקה? ומקורה בטבע, פפטיד שמקורו בעוקץ הדבורה. אז מה זה פפטיד? פפטיד הוא פפטיד טבעי, מורכב מ-2 עד 50 חומצות אמינו, שרובן מצויות בגופנו. במחקר שלנו רצינו להראות האם הפפטיד מלטין שמצוי בערש הדבורה יכול להוות תחליף לאנטיביוטיקה הסינתטית ריפמפיצין. בשל זאת, ראשית, סינתזנו במעבדה את הפפטיד, ולאחר מכן השננו את הפעילות שלו לפעילות של האנטיביוטיקה. הניסוי נערך עם שני סוגים של חיידקים, גרם חיובי וגרם שלילי. בתוצאות הניסוי ראינו כי הפפטיד עיכב את גדילת שני סוגי החיידקים, ולעומת זאת האנטיביוטיקה עיכבה רק את סוג גרם החיידק הגרם החיובי, אולם בריכוז נמוך יותר משל הפפטיד. למעשה, אנחנו למדים כי שימוש בפפטידים כחומר תרופתי יכול להוות תחליף לאנטיביוטיקה. תחליף עדיף בגלל העובדה שהם מורכבים מחומרים טבעיים שמוצאים בגופנו. בנוסף, במעבדה של פרופסור צביקה חיוקה, בפקולטה לחקלאות, פיתחו שיטה חדשה לייצור פפטידים שהראו יעילות גבוהה מאוד נגד מגוון רחב של חיידקים, ולאורך זמן. למעשה, שימוש בפפטידים מראה פוטנציאל גדול לא רק בשימוש ברפואה, אלא גם בטיפול במים, במזיקים בחקלאות וכמשמרי מזון. תודה רבה.